מאיר המהיר, ענק הקרמיקה והריצופים, הוקם בשנת 1992 ועוסק בכל הקשור לתחום הבנייה, השיפוץ והעיצוב, ומציע שירות לאדריכלים, קבלנים, משפצים ובונים. באולם התצוגה החדש, שמשתרע על שטח של כ-3,000 מטר רבוע, מוצגים כל המוצרים והמותגים הקיימים בשוק, ריצופים וחיפויי קירות ביבוא אישי ומכל העולם, קרמיקה ופורצלן, מבחר של עריכי דקור ופסים תואמים בשילובים מרהיבים, כלים סניטריים, ברזים וכיורים, מקלחונים ומערכות עיסוי, סאונות יבשות ורטובות וריהוט משלים לאמבט. באולם התצוגה של בית הפסיפס, המשתרע על כ-500 מטר רבוע, תמצאו דוגמאות ודגמים של אלפי פסיפסים זמינים מיידית בשיטת שלם וכך, לראשונה בארץ, בחצי מחיר ובחוויית קנייה יוצאת דופן. חנות הטמבור של מאיר המהיר ממוקמת בקומה הראשונה ומכילה את כלל המוצרים לבית, כלי עבודה, כלי חשמל וחומרי עבודה. הנה הגעתם למאיר המהיר. כבר 20 שנה שואלים אותי, מאיר המהיר, מאיר המהיר, מה זה מאיר המהיר? ואני מסביר, מאיר המהיר הוא עסק משפחתי ואחת מ10 החנויות הגדולות בארץ לקרמיקה, ריצופים וכלים סניטריים. אנחנו מתמחים במיטב המותגים המובילים בענף. ואם אתם שואלים אותי למה כדאי לקנות אצל מאיר המהיר, אז לכם אני אגיד שאת אותו מותג באותה איכות תקבלו אצלנו עד 50% זול יותר. וכמו שתמיד אני אומר, בואו למאיר המהיר, נסתדר על המחיר. ואני, כבעל הבית, מתחייב. צוות העובדים המיומן שלנו מתמחה בשירות לקוחות כבר 30 שנה. אנחנו מזמינים אתכם אלינו לקבל את היחס האישי ותשומת הלב הראויה לכם כלקוחות שלנו. בואו למאיר המהיר, נסתדר על המחיר.